איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו, כתוב בפסוק. מפה למדו חז"ל מהסמיכות שמצוות כיבוד אב האם ומורא אב האם היא עד כאשר אומרים לו לעבור על התורה. ולכן, אם ההורים מבקשים מהבן לחלל את השבת, תבוא אלינו בשבת עם אוטו וכדומה, אז במקרה כזה הבן לא מחויב לשמוע להורים. אלא מחויב למי שאמר והיה עולם, למי שציווה על כיבוד אב שגם האב והאם חייבים בכבודו של מקום, ולכן אסור לו לבן לעבור על שום מצווה מן התורה בשביל כיבוד הורים. וכן, גם במצוות דה רבנן, וגם בדברים שהם מנהגי כל ישראל שצריכים לעשות בכל הדברים הללו. שחז"ל תיקנו תקנות, וההורים מבקשים מהאדם, למשל אומרים לו בשבת, לטלטל מוקצה, או שאומרים לו לעשות איזה איסור דה רבנן, קל שבקלים, אסור לשמוע להורים בשום מקרה של עבירה, רק לשמוע לקדוש ברוך הוא. וכמובן, צריכים להיזהר שהדבר יהיה בכבוד, שיהיה בהדר, שלא יבוא לידי חילול השם, כי לפעמים מצוי שההורים... אה, Uh, הבן חזר בתשובה וההורים לא, הפוך, צריך לייקר ולכבד אותם, רק להגיד להם פשוט, אני לא יכול, זה אסור על פי התורה, תבינו אותי וכדומה, בשביל שלא יהיה חס ושלום חילול השם, אבל ודאי שלא ישמע להם לעשות uh, איסורים. יש לפעמים שהבן רוצה לעשות איזשהו דבר שהוא חסידות, או נגיד חומרה, וההורים מתנגדים. למשל, יש מקרה שהבן רוצה לגדל איזה זקן ארוך מאוד, או רוצה לעשות טעניות וסיגופים על עצמו, והאימא לא רוצה, היא אומרת, זה פוגע בי, זה מפריע לי. בכל המקרים הללו שמדוברים בחומרות או בדברים שהם תוספת על התורה, בזה צריך לעשות שיקול דעת על ידי תלמיד חכם ולהתייעץ איתו, איך ומתי אפשר לעשות את מה שרוצים לעשות כדי שלא יהיה פגיעה בהורים. ושיקול דעת נכון של התלמיד חכם, הוא יקבע מה לעשות ואיך לעשות בכל הפרטים ולפי המצב, מי הם ההורים, מי הבן, האם הוא צריך לעשות או לא צריך לעשות, בזה אה, התלמיד חכם יקבע, ואז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם אה, יורנו בדרך האמת, שלא נפגע באף אחד ונעשה כולם אגודה אחת לעשות רצונו בלבב שלם.